Parashat Shelach, Perek Yud Gimel. וידבר אדוני אל משה לאמור, שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען, אשר אני נותן לבני ישראל. איש אחד, איש אחד למטה אבותיו תשלחו, כל נשיא בהם. וישלח אותם משה ממדבר פרן על פי אדוני, כולם אנשים, ראשי בני ישראל המה ואלה שמותם. למטה ראובן שמוע בן זקור, למטה שמעון שפט בן חורי, למטה יהודה כלב בן יפונה, למטה יששכר יגאל בן יוסף, למטה אפרים הושע בן נון, למטה בנימין פלטי בן רפו, למטה זבולון גדיאל בן סודי, למטה יוסף, למטה מנשה גדי בן סוסי, למטה דן עמיאל בן גמלי, למטה אשר סתור בן מיכאל, למטה נפתלי נחבי בן וופסי, למטה גד גאואל בן מחי. אלה שמות האנשים אשר שלח משה לתור את הארץ, ויקרא משה להושע בן נון יהושע, וישלח אותם משה לתור את ארץ כנען, ויאמר עליהם, עלו זה בנגב, ועליתם את ההר, וראיתם את הארץ מהי, ואת העם היושב עליה, החזק הוא הרפה, המעט הוא עם רב, ומה הארץ אשר הוא יושב בה, הטובה היא עם רעה, ומה הערים אשר הוא יושב בהנה, הבמחנים עם במבצרים, ומה הארץ השמנה, היא עם רזה, היש בה עץ עם עין, והתחזקתם ולקחתם מפרי הארץ, והימים ימי ביקורי ענבים. ויעלו ויתורו את הארץ ממדבר צין עד רחוב לבו חמת. ויעלו בנגב ויבואו עד חברון, ושם אחימן ששי ותלמי ילידי הענק, וחברון 7 שנים נבנתה לפני צוען מצרים. ויבואו עד נחל אשכול, ויכרתו משם זמורה ואשכול ענבים אחד, ויסעוהו במות בשניים, ומן הרימונים ומן התאנים. למקום ההוא קרא נחל אשכול, על אודות האשכול אשר קרתו משם בני ישראל. וישוב מתור הארץ מקץ 40 יום. וילכו ויבואו אל משה ואל אהרון ואל כל עדת בני ישראל אל מדבר פרן קדשה, וישיבו אותם דבר ואת כל העדה, ויראום את פרי הארץ, ויספרו לו ויאמרו, באנו אל הארץ אשר שלחתנו, וגם זבת חלב ודבש היא, וזה פריה. אפס כי עז העם היושב בארץ, והערים בצורות גדולות מאוד, וגם ילידי הענק ראינו שם. עמלק יושב בארץ הנגב, והחיטי והיבוסי והאמורי יושב בהר, והכנעני יושב על הים ועל יד הירדן. ויהס כלב את העם אל משה, ויאמר, עלו נעלה וירשנו אותה, כי יכול נוכל לה. והאנשים אשר עלו עמו אמרו, לא נוכל לעלות אל העם, כי חזק הוא ממנו. ויוציאו דיבת הארץ אשר תארו אותה אל בני ישראל לאמור, הארץ אשר עברנו בה לתור אותה, ארץ אוכלת יושביה היא, וכל העם אשר ראינו בתוכה אנשי מידות, ושם ראינו את הנפילים בני ענק מן הנפילים, ונהי בעיניהנו כחגבים, וכן היינו בעיניהם.